אוקיי, אז אני רוצה למצוא משוואה של קו ישר בעזרת שתי נקודות בהן הוא עובר. אז אנחנו נשים פה מערכת צירים קרטזית, זה ציר ה-y, זה ציר ה-x. תודה רבה. מה שאנחנו נעשה, בואו ניתן לכם שתי נקודות אקראיות, נאמר 3.4 ו-1.2. אז 1.2 נמצאת, בואו נאמר, כאן. זו נקודה A נגיד, וזו נקודה B. אז זו נקודה A, ו-3.4 זה 3 וזה 4. כן, אני לא מדויק, אבל זה לא משנה. מה שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו רוצים למצוא משוואת קו ישר, אנחנו צריכים ש-YAB, הקו הזה, יהיה שווה איזשהו AX ועוד B. אז מה שאנחנו עושים זה כזה דבר, יש לנו נוסחה. הנוסחה אומרת y מינוס y0 שווה ל-m x מינוס x0, שימו לב, את זה ואת זה צריך להציב. מה זה x0 ו-y0? זה איזושהי נקודה על הקו. זו איזושהי נקודה על הקו. והנה לנו יש שתי נקודות על הקו. אז כאילו במקרה הזה אנחנו סבבה, נכון? ה-y0 וה-x0 זה נקודה פשוט שיש לנו, אנחנו לוקחים את ה-x שלה ואת ה-y שלה. אבל שימו לב שחסר לנו פה שיפוע. אז מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו קודם צריכים למצוא את השיפוע של הקו הזה. אז אני אסכם את זה בסוף גם, כן? אז יש לנו את MAB שווה. MAB שווה. אני אעשה y פחות y, זה יוצא 4 פחות 2, חלקי x פחות x זה 3 פחות 1. יש לי 2 חלקי 2 וזה שווה 1. אז השיפוע הוא 1, אוקיי? MAB שווה 1. ואז אנחנו אומרים, בואו ניקח נגיד את הנקודה 1.2, את נקודה A. אז תשימו לב, אז בעצם אנחנו לא מצאנו קו ישר בעזרת שתי נקודות, אלא בעזרת נקודה ושיפוע. אז השלב הראשון היה למצוא את השיפוע של הקו. השלב השני, לקחת את השיפוע של הקו ואת הנקודה, ולהציב אותם פה ופה ולהעביר אגפים. אז מה שאנחנו עושים ככה, עושים y פחות, y0 שלנו זה 2, אתם רואים? הנה 2. שווה ל-m, m שלנו זה השיפוע, זה 1. בסוגריים x פחות x0, x0 אנחנו גם מציבים, זה 1. וכשאנחנו מעבירים אגפים יוצא לנו y שווה x, x מינוס 1, x פלוס 1. והנה לנו משוואת קו ישר. משוואת קו ישר, ואני אפילו אצייר אותה, שיהיה לנו נחמד. אוקיי, אז אתם רואים, הנה. זה הקו הישר שלנו. ובואו ניקח גם עוד קו ונעשה, ואז אני אסכם לכם מה עושים. זהו, אפילו אני אסכם לכם עכשיו מה עושים. אתם יודעים מה? כדי שנעשה לפי האלגוריתם את התרגיל הבא. זאת אומרת, יש לנו את החוקים שלנו, אנחנו לפי החוקים נעשה נמצא את מה שאנחנו צריכים. אז מציאת קו ישר, מציאת משוואת קו ישר. 1. מוצאים שתי נקודות, במידה ואין לנו, אנחנו צריכים למצוא שתי נקודות שמתאימות לקו. 2, או נקודה ושיפוע. אם יש לנו שתי נקודות, אז בעזרת שתי הנקודות מוצאים שיפוע. אוקיי? 3, מציבים נקודה שיש לנו ואת השיפוע שמצאנו או שקיבלנו, נקודה פלוס שיפוע במשוואה y מינוס y0 שווה mx מינוס x0. אגב, שימו לב שאם אני מחלק בכל הסוגריים פה, אני פשוט מקבל את הנוסחה של השיפוע.
כאילו, פשוט נושא הנוסחה הוא אחר, אנחנו מחפשים מישהו אחר הפעם, אז זה לא באמת משנה. זהו, ומציבים נקודה ושיפוע פה, זה הנקודה, רגע, סליחה. זה הנקודה שלנו, x0, y0, וזה השיפוע, ומעבירים אגפים. טוב, אז בואו נראה. אז נגיד שיש לנו, שתי נקודות. יש לנו את 0.4 ואת מינוס 5, 2. אז 0.4 יהיה 0, 1, 2, 3, 4 בערך. ומינוס 5, 2 יהיה 1, 2, 3, 4, 5, 2. 5.2. כאן נמחוק. נשלים את הקו פה. הקו חסר. זה סבבה. ואנחנו יכולים כבר גרפית להעביר את זה, אני רוצה פשוט שננסה להבין איך הולך להיות הקו הזה. נכון, זה הולך להיות הקו, הולך להיות לו שיפוע חיובי, אבל לא כזה ענקי, והנקודת חיתוך שלו עם ציר ה-y הולכת להיות 4. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו קודם כל מוצאים, אם הנקודות האלה זה, בוא נאמר, a ו-b, אז אנחנו רואים ש-MAB, השיפוע של הקו שלנו הוא 4 פחות 2 חלקי 0 מינוס מינוס 5 זה 0 פלוס 5, והשיפוע שלנו הוא 2 חמישיות, לא בשמיים, לא משהו נוראי. ואז מה שאנחנו עושים, אנחנו עוד פעם מציבים את הנקודה והשיפוע שלנו, בואו ניקח את הנקודה 0.4 ונציב אותה, ואז יש לנו y פחות 4 שווה, השיפוע הוא 2 חמישיות כפול x מינוס 0, ויש לנו y שווה 2 חמישיות x ועוד 4. זה הקו שלנו והכל נראה סבבה, נראה בסדר גמור. הקו השחור שציירתי מתאים למשוואה. זהו, בסרטון הבא אנחנו נלמד איך למצוא נקודת חיתוך בין שני ישרים. זה מאוד מאוד חשוב, אז בואו תהיו איתי ונמשיך לסרטון הבא.